רגע, אתה צריך להתחיל בפתיח. טוב, אנחנו עושים שוטרים וגנבים. טוב, הנה, אנחנו עושים שוטרים וגנבים. הנה. לא רוצה שיצלמו. אני מתחיל. נו, יאללה, די. אתה מתחיל? טוב, אנחנו עושים שוטרים וגנבים, יאללה, בוא נתחיל. אנחנו עושים שוטרים וגנבים. משלוש יותר אני. גנבים שוטרים. רגע, מי ואת השוטרים? אוי, יש לי מחבוא מצוין. אם מישהו, לי יש מחבוא מצוין. יש לכם 10 דקות. אני אקח נתעלם שלטון. נכון, מותר ככה, נתעלם סתם שלטון, לעשות תמונה כזאת בחמונות, אחר כך לשלוח את זה ליוטיוב. אפשר. אפשר גם ללכת לשם. כן. בואו מתחילים שם. בוא. זה המקום החדש בטח. אתה יודע, אני מכיר את המקום הזה. כן. נהיה בשקט. אני יודע איפה הם יכולים רגע, אני יודע איפה הם יכולים עוד להיחבא. בוא. אתה רואה שם את המדרגות? כן, אבל אני מכיר את המקום הזה. אולי הם מתחת המדרגות אולי. אבל הם מתחת המדרגות. הם כן. בוא נראה. לא שם. רגע, שלב. לא משנה. אתה יודע, משם יש דרך כזאת למקלט. בוא. משם יש דרך כזאת למקלט. גם מותר במזרקות, אני יודע איזה מזרקות. מזרקות הם לא יכולים. הם יכולים. אמרנו שאפשר. שמעת? לא, זה הגינה. איזה שיט. בוא, חכה לי. חכה. אמרתי. עכשיו, אתה לא בשקט. הם לא שם. בוא. בסדר. חכה לי. שנייה נגזר. רגע אחרונה. תיקח. זה אמור להיות במקלט. ראינו את התמונה שלהם. אתה יודע.
לא. לא ש... תראה את החמונה. לא, החמונה. תבדוק. הם לא במדרגות. רגע, איזה טבע הגדר? איזה טבע? לבן? תבדוק בגדר. עזוב, אתה לא יכול לעצור את זה. אמורים להיות איפשהו. לא יודע. מתאים? יותר קשה משחשב. זה גם גדול ממש גדול. אני ראיתי אותו מהלך. אני רואה במדרגות, אבל... לא יודע, למה אתה שואל אותי? אני מצלם עכשיו את השלטון 6 דקות. אני מצלם 5 דקות. כמה? איפה לא? 5 וחצי. אני מצלם 6 דקות. 6. נראה לי אני אראה. איפה? אוקיי. אוי, יש כאן שדה. שאמור להיות גדר לבנה, לא? כוס אמא שלך.